השבוע בזוגו פרץ, מבחינת נתניהו זו אמורה להיות נסיעת תענוגות לוושינגטון. אם בן שיחו לא מתעקש על מדינה פלסטינית ולא רואה בהתנחלויות בעיה, כל מה שנשאר זה לשגר איומים ליריבים מבית. אני אוביל ואני אנווט. זה בדיוק מה שאני מתכוון לעשות. להוביל ולנווט. באופוזיציה צופים מהצד ברומן האמריקני של ביבי וטראמפ, וכל מה שנשאר להם זה לפרגן. זה כמעט מגוחך שאני צריך להגיד את זה מהאופוזיציה, אבל אני קורא לחברי הממשלה ולאנשי הקואליציה לתת לראש הממשלה רוח גבית בביקור הזה. סגנית שר החוץ התגעתה בפגישה עם בכיר פלסטיני. קצת אחר כך התברר שציפי חוטובלי כנראה לא כל כך מבדילה בין פלסטיני אחד לאחר. מתי נפגשת בפעם האחרונה עם בכיר פלסטיני? בשבוע שעבר. עם מי? עם סאיב עריקאת. על מה דיברתם? קודם כל דיברנו על המעמד של ירושלים. דיברנו על זה שפתרון שתי המדינות הולך ודואך. וכמידי שנה, הבניין שבו אנחנו נמצאים חוגג לעצמו יום הולדת, מדברים הרבה על חשיבות הדמוקרטיה, תכלס באים בשביל הצחוקים. אדוני יושב הראש, על ההזדמנות והבמה שניתנה לנו, הצעירים, לקחת חלק פעיל ומשמעותי ביום בחייה של הכנסת. עבודה צוות נהדר. תודה. שזה יהיה הכי חגיגי, שיראו את זה, נכון? בלב כבד אני מעביר לכם את הפרטים, כי אתם יודעים איך זה בכנסת, העברת חזרה, לא בטוח שתקבל. אני מתכבד להעביר לכם את פטיש היושב ראש למהלך כל היום. עשית היום משהו שלא עושים הרבה בכנסת ובכלל בפוליטיקה, וויתרתי על הכיסא שלי. בשוק שאת ויתרת לטובת גבר. בבקשה. אני משכנע אותה שלא, אבל... חברים, אנחנו הולכים לעשות משימה מאוד מאוד נחמדה, 68 לכנסת ישראל. שרקי, שלום. שלום. מה העניינים? אין תלונות. חגגת בכנסת? אני חוגג רק בעברי. גם הכנסת בדרך כלל חוגגת רק בעברי, אבל עכשיו זה יצא לא טוב, כי זה נפל על שבת או משהו. כן. תשמע, אני קצת אמביוולנטי לגבי החגיגה הזו בכנסת. מצד אחד זה נחמד, שאתה יודע, אנחנו מעלים על נס את הדמוקרטיה ואת בית הנבחרים שלנו, וזה תמיד טוב לפתוח את המשכן לכמה שתר אנשים. מצד שני, לא יודע, כל ה... איך קוראים לזה? זה עם השלט? הרחפנים. הרחפנים. מה הקשר? אני חשבתי שאתם נגד החגיגה של הכנסת, פשוט כי אתה חוגג את יום הולדת של בגץ. מה עדיף? לא, אם חוגגים פה לכל מוסד בפני עצמו, אז אפשר לחגוג לבגץ, אפשר לחגוג לכנסת, ואפשר לחגוג... אני פשוט לא רואה את מרים נאור משתתפת כזה בחגיגה, כאילו, לא רואה אותה, את החבר'ה מחליפים צ'פחות אחד עם השני בדרך. נוסעים השופטי העליון עם ה-65. בדיוק. תכלס, אני חושב שזה נחמד, וזה כיפי, ו... זה מפתיע לגלות כל פעם שהכנסת היא לא בת גילה של המדינה, אלא זה איזשהו תאריך אחר. אנחנו חוגגים יום העצמאות באמת ב-A ב-ER, ומסתבר שלקח קצת זמן להתניע עד שיסדו את הפרלמנט, ונחמד, למה לא? עוד חגיגה, עוד... זה לא רק חגיגה של הכנסת, באופן אמיתי, יש נס אמיתי שאנחנו חוגגים פה תמיד. זה נס הישראל הדמוקרטית, המודרנית, שיבת ציון, ואני מוכן שיהיה כמה חגים בלוח השנה העברי, ולא רק, לא רק אחד. תכלס הפתעת אשר, כי האמת, אם אני אומר, באמת הציוני הזה זה יפה. הציוני הנילה, ועכשיו נגן את שירת התקווה ברקע. לא, אבל החקים, אתה מדבר באמת על ערכים נשגבים ונעלים, אבל מתחת לפני השטח, כולם מרגישים שהכנסת הזאת רוכשת אולי בדרך לבחירות. הנה, תראה את היושב ראש, נרגש. טיבה של פוליטיקה, שמעורבים בה לא מעט מאבקי כוח על מנת להשפיע על מדיניות, למקסם הישגים, ולהשיג משאבים. אסור לנו להפוך את בית הנבחרים לבית הקלפים. זה אולי נחמד, כפי שאמר גם היושב ראש, לצפות במשחקי הכס או בית הקלפים, אבל כמו שאומרות הלבורנטיות, אל תנסו את זה בבית. יש איזו אווירה שם קצת... מעט חכים. מעט חכים, ואלה שבקהל, הבמאי חתך יפה לזה... לא, אתה גם יודע, כאילו, יש איזו תחושה שאתה אומר, מדי פעם, כנסת ישראל רצינית, מכובדת, אפשר לשחרר כפתור. פעם בשנה נשחרר כפתור, נראה את החקים כפי שלא ראיתם.
אבל אנחנו כל הזמן רואים אותם כפי שלא ראינו. כן, כל הזמן. גם ביום הכושר וביום הזה, כל פעם יש... ביום הטבעונות ויום בעלי החיים וכל הדברים האלה. יש משהו, גילוי נאות, היה לי יום הולדת יום לפני הכנסת. מה אתה אומר? וכל החברים... גנבה לך את כל הפוקוס הזאת. כל החברים חוגרים לך, ואתה כאילו, הזדקנתי בעוד שנה, אתה יודע, בגילי המופלג. אבל באמת, כאילו, לפעמים אין לך כוח למסיבה עצמה, והנה, החקים, כולם באים לשמח אותם ולשמוח עם הכנסת, כן. והם בסדר. טוב, אז המסיבה עצמה אין ספק קורית עכשיו בוושינגטון, ונאמר לצופנו... שני גילויים נאותים כן. מגיעים לצופנו. אני לא יודע מה השני, אבל הראשון הוא שאנחנו מקליטים את התוכנית לפני שהייתה הפגישה ההוקו מדוברת בין טראמפ לנתניהו. הגילוי הנאות השני... זה שהמראה כאן שעל הקיר מאחורינו לא תדבר היום. האיש לא יגיע. חברי הכנסת, עסוקים ביום הולדת, אף אחד לא יגיע לדבר איתנו. או בלצוץ ציפורניים במה קורה בין טראמפ לבין נתניהו. עכשיו, הסברה, החוכמה המקובלת אומרת שזה יהיה פיקניק לנתניהו, גם בגלל ההצהרות האחרונות של דונלד טראמפ המאוד פרו-ישראליות. בין היתר, הוא אומר, מתדרך בכיר בבית הלבן בפני כתבים, הוא אומר, אתם יודעים מה, לא רוצים שתי מדינות? גם לא חייבים, אפשר שלום בלי שתי מדינות. לגמרי. והדבר השני, שלטראמפ יש קצת בעיות יותר גדולות, בעיקר עם הכיוון הרוסי, וזה חקירת ה-FBI שכנראה מתקרבת אליו, שהדבר האחרון שהוא רוצה או צריך עכשיו זה איזושהי אימות עם בת ברית כמו מדינת ישראל. בנקודה הזאת שווה להגיד שבנט, שכן ניסה ככה לחמם, לדעתי יש שגיאה פוליטית קשה. כי נתניהו בדיוק באלמנט שלו, עכשיו הוא הצטלם עם אליעד טראמפ היום בערב, וכל עם ישראל וליבו, ורוב האופוזיציה אפילו מפרגנת לביבי שיצלח בביקור הזה. והניסיון של בנט לגרור לאימות, ככה עם הפוסט בפייסבוק עוד לפני שהייתה ישיבת קבינט, לדעתי, נקודת מבט שלי בימין לא התקבל טוב. אבל הנה, כל שרי הממשלה כמעט מפרגנים לראש הממשלה עם צאתו, הנה תראה. הנה. אדוני ראש הממשלה, אנחנו סומכים עליך. אנחנו מגבים אותך ב-100% בשמירה על מדינת ישראל כמדינה יהודית בארץ ישראל. בימים האלה, בוא נניח את הפוליטיקה בצד, ראש הממשלה נוסע לשליחות חשובה, ואנחנו צריכים כולנו לעמוד מאחריו, לאחל לו הצלחה. האם הוא נכנס לחדר הסגלגל כשר החוץ של נפתלי בנט, או כראש ממשלת ישראל? זה כמעט מגוחך שאני צריך להגיד את זה מהאופוזיציה, אבל אני קורא לחברי הממשלה ו... לאנשי הקואליציה, לתת לראש הממשלה רוח גבית בביקור הזה, לא לצפות יותר מדי. טוב. אתה לא מוכן לתת אימור אם תהיה אזכור של המדינה הפלסטינית בהצהרות, כיוון שאנחנו מקליטים לפני ומשודרים אחרי? אם יהיה אזכור למדינה הפלסטינית, אני מאמין שלא. וחזון שתי המדינות בניסוח כזה? אותו דבר. אותו דבר, אתה חושב שלא יהיה? אני חושב שלא. נועז בעיניי. אימור שלך? אני חושב שיהיה, אבל... באמת? כן. ואתה חושב שזה חשוב? אם יהיה? אני חושב שבנט הציב את זה כמבחן של נתניהו, מתוך מחשבה שיהיה. בנט לא היה... אתה אומר זה חשוב פוליטית. בנט לא היה יוצא לקרב הזה. לא בכלל חשוב מבחינת המציאות. כן, כן. בנט לא היה יוצא לקרב הזה לדרוש שלא יהיה אזכור של מדינה פלסטינית, אם הוא לא היה מעריך בסיכוי גבוה שיהיה אזכור. אהה. כלומר, הרי הוא לא היה מרים לנתניהו, ואז נתניהו באמת היה מביא את ההישג הזה. אוקיי, מעניין. התמונה הפוליטית הבסיסית. מעניין, אתה יודע, ראש הממשלה לפני שהוא יצא, לראש הממשלה יש המון סלוגנים מאוד מאוד טובים לאורך השנים. יתנו, יקבלו, לא יתנו, לא יקבלו, לא פינית, לא עשית, הלהיט. לא יהיה כלום, כי אין כלום. הלהיט האחרון, אבל לפעמים הוא צריך לשאול סלוגנים מוצלחים מאנשים אחרים. הנה, תראה. אמרתי בפשטות, אני אוביל ואני אנווט. זה בדיוק מה שאני מתכוון לעשות. להוביל ולנווט את הברית ההיסטורית בין ישראל לארצות הברית. אני אגיד לך מה קרה שם. כן. נתניהו אומר ליועצים שלו, מהר מהר היה ציטוט של רבין שאני חייב, וככה מישהו אומר לו, אני אוביל, אני אנווט, וככה הוא אומר את זה עם המצלמות, ואז הוא נכנס למטוס ואומר, חבר'ה, התכוונתי לחתרן בלתי נלאה. פשוט בחרתם את הלא נכון. אז לטובת צופנו שנולדו אולי אחרי שהאמירה היא נאמרה, וכשאני אומר צופנו, אני מתכוון לאחד ממגישינו, 92, עד כמה שאני זוכר. יהיה לי 93, כן. אוקיי. ספסתי בשנה את ה... הנה, תראה את הדבר הזה. אין אחריות בלי מתן סמכות למי שלוקח את האחריות. ולכן, אני אנווט את המסע ומתן הקואליציוני שיובהרו תוצאות הבחירות הסופיות אני אקבע מי יהיו השרים.
דיברנו קודם על הוראות בימוי, אז גם כאן אתה רואה את הבימוי לוקח פן ימין. הרי יצחק רבין אומר, אני אנווט, הוא רוצה להגיד, לא אתה תנווט, שמעון פרס. ואז הפרצוף האומלל הזה של פרס. ובכל הארכיונים זהו, זה מה שיש. יש את השוט הזה, ורואים את פרס, אין לנו את רבין סגור, וטוב שכך. אז בהשאלה ל-2017, אותו במאי היה צריך לקחת את המצלמה ימינה, להראות איזה פרצוף של בנט. בדיוק, של מי? של בנט, של גדעון סער, של... יש יותר מדי אנשים שהבמאי היה צריך לקחת את הפרצוף, את המצלמה לפרצוף שלהם. למרות שבמקרה הזה, רגע לפני גדעון סער, במקרה הזה, אחרי האולטימטום, אמר, אני לא אקנה לאולטימטום, לתכתיבים. הראשון ברשימה זה כן. באמת עם הקרב בלתי נגמר, אבל בואו נראה עוד אחד שגם את הפנים שלו היה אפשר לצלם. הנה גדעון סער. כל אחד ידבר יותר על הנושאים הלאומיים, פחות על עצמו. אני רק אומר דבר אחד, אני מתכוון לחזור לחיים הציבוריים, ואני יודע על כך בזמן המתאים. אני מתכוון לחזור לחיים הציבוריים, אני מתכוון לחיים הפוליטיים, מכיוון שאני אומר שאני משמיע דעתי בציבור גם היום, בתנועתי, תנועת הליכוד. טוב, אז הפסק זמן הזה, הוא ברור שזה לא רק כדי לגדל ילדים. הוא אמר, ששאלו אותו גם שם באותו אירוע, אני חושב סיוון רב, שאלת אותו אם הוא יהיה כמועמד לראשות הממשלה או כאבא של דוד ושירה. אז הוא אמר, ילד שלישי יהיה. כן. אני אבא של שלושה ילדים בשנה הבאה. יפה. אבל אחרי שראינו כל כך הרבה באמת פרגונים, ככה לנתניהו וגם בנט שמנסה כן, לאתגר אותו. כן, נהיה קצת דביק מדי. מחבק עד הקנק. אבל יש מי שלא מפרגנים, וזו השרה מירי רגב, ששומעת שציפי לבני אולי תהיה בחירה באום מטעם ישראל, והיא חושבת שזה מינוי לא טוב. בוא נראה את הקטע. אי אפשר לתת כל הזמן את מתנות חינם לצד הפלסטיני. הגיע הזמן שיתנו גם מעמד ומינויים לצד הישראלי, במידה שיהיה מינוי מתאים. אפשר להבין כאילו ציפי לבני מינוי ראוי ומתאים ראש הממשלה, כן? אז בוא לא, זה לא אומר שאתה מאשר את המינוי שלו מינוי ראוי ומתאים. צריך להיות נציג למדינת ישראל, לא בטוח שזה המינוי הראוי והמתאים. חברת הכנסת לבני צבילה להצעה שכיוון... זהו שלום. נגמר. זהו שלא. לא מבין, קודם כל, מה אכפת להתייחס לציפי לבני, אבל לפני זה, אתה רואה את נתניהו מדבר, ומירי רגב לצידו, היא כאילו הסאבטקסט שלו. היא נוזפת בו אפילו. אפשר, היא מהירה, ראש הממשלה, אפשר היה להבין כן. שזה מינוי מתאים, ולא היא. כן, ותגובת ראש הממשלה זה משהו כזה. לדעתי נתניהו מתנהג גדול מול המצלמות, הוא לא יודע שסמוטריץ' אחר כך הולך לטוויטר ואומר, מתאים שציפי לבני, שדני דיין, שכשהמינוי שלו בברזיל סוכל, הוא כתב 14 ח"כים סיכלו את המינוי שלי, 13 מהרשימה המשותפת וציפי לבני אחת, והוא אומר, אני חושב שהיא מינוי ראוי, הוא מינוי שמשרת את ישראל, כלומר, נשיא המדינה ריבלין אומר, זה רעיון לא רע, אבל מירי רגב לא, מבחינתה זה כן. לא יעבור, ונתניהו לא, אנחנו אומרים, לא בוחר צד בין מירי רגב לבין הרשימה הלא פחות ימנית שהזכרנו. כן, טוב, בוא נדבר על יחסי החוץ של ישראל, סגנית השר ציפי חוטובלי. עוד מנפלאות יחסי החוץ של ישראל. לגמרי נשאלת כאן בערוץ הזה, תגידי, יש לך קשרים עם פלסטינים? נפגשת עם בכיר פלסטיני, והנה תשובתה. הם סרבו לכל אחת מהנוסחות האלה, כאילו המשחק נדמה לי הזה שהציבור הישראלי עוד משחק בו. מתי נפגש בפעם האחרונה עם בכיר פלסטיני? בשבוע שעבר. עם מי? עם סייבר עריקת. על מה דיברתם? קודם כל דיברנו על המעמד של ירושלים. דיברנו על זה שפתרון שתי המדינות הולך ודואך. יש כאן, כן, יש כאן בעיות. זה לא פשוט. באיזה הזדמנות הייתה הפגישה הזאת עם סייבר עריקת? אחרי רעיון טלוויזיוני ישבנו ודיברנו. כן, שמעת ממנו משהו חדש? כן, שהוא חושב שצריך לחשוב מחוץ לקופסה, כמו הישראלים, תתפלאי. תשמע כל הכבוד. אין, אני מסיר את הכובע. ציפי חוטובלי נפגשה עם סייבר עריקת, בהחלט... טלוויזיה. בהחלט, אז מה? אבל היא ישבה עם סייבר עריקת, וזה יפה, בהחלט בכיר פלסטיני, בהחלט מייצג את עמדותיו של אבו מאזן, אין מה... שנייה רגע. אוקיי, סליחה, יש לנו איזה תיקון. בוא נראה. דברה אחת מסגנית השר ציפי חוטובלי שהייתה כאן מקודם, היא לא נפגשה עם סייב עריקת, היא סיפרה על פגישה שהייתה לה עם בכיר פלסטיני, זו הייתה פגישה עם זיאד אבו זיאד, וכמובן, עם כל הכבוד לזיאד אבו זיאד, הוא לא מתפקד היום כחלק מהרשות הפלסטינית, הוא עיתונאי, הוא עורך דין, אבל הוא לא נושא בתפקיד רשמי. מבלבל, מבלבל, דומה, זיאד אבו זיאד, סייב עריקת. לך לא קרה אף פעם. כי שישבתי עם מישהו ולא ידעתי מי הוא.
מה, זה כמו שאני אגיד, כן, הגשתי היום ייצוג אופרד עם עמית סגל. היה לי נעים ונחמד. זה בלבול מחמיא, אבל אני מסתכל על חרדים, תדע לך, הרבה אנשים, זה צריך להגיד, מתבלבלים בין החרדים האלה, כולם נראים להם אותו דבר, זה צריך להגיד ביושר, וכנראה שגם הערבים, לפחות לחלק מנבחרי הציבור, זה די מביך כשזה קורה כשאתה סגנית שר החוץ. אבל מה קרה שם? מה קרה? היא באמת לא הבדילה ביניהם? אני לא מאמין שהיא לא יודעת מי זה סאיב עריקאת. חבל שהמרש על הקיר, אין לנו פה את, אין לנו את חוטובלי. תראה, בטלוויזיה מוסיפים אחר כך לפעמים את, את השם של ה... יכול להיות שפשוט לא היה. כן, אולי זאת הייתה גרסה לפני עריכה. כן. טוב, הנה ממשיכים. בסדר, צריך מישהו שיודע לנהל אותה, שיש לו הישגים, שמכיר אותה, שיודע לעשות, יודע לנהל דרך, לא מישהו שמתלבט. תראה, אסף, יש תחושה שההסתדרות קודם כל עניין של שמאלנים. למרות שיחימוביץ' מנסה להסביר, וזה 500 אלף עובדים, בסוף המתמודדים הם מתוך מפלגת העבודה, ואני יודע שנושא העבודה המאורגנת קרוב ללבך. בהחלט. אתה, יש לך צד בעניין הזה? ברור שיש לי צד. נו. תשמע, קודם כל... חשיפת זוג אופרת, במי אסף ליברמן תומך. אני כיום, צר לי להחזב אותך, אבל אני כיום, אני עובד מאוגד, ויש לי זכות בחירה, ואני מתייחס לזה כבחירות לכל דבר. אתה עובד מאוגד בגלץ או בתאגיד? בגלץ, בגלץ. אני חושב שיש גם ועד בתאגיד, נכון? אנחנו נגיע מיד לתאגיד. אתה יודע יותר טוב ממני מה קורה בתאגיד. היית מאוגד בתאגיד? כשראיתי שמתחילים להתאגד, אני באתי שזה הזמן. גם בחדשות ערוץ 2 יש ועד, חביבי, לא תוכל לברוח מאיתנו, אנשי העבודה המאורגנת. מיד נגיע לתאגיד, אבל תשובתך? לא, אז אני, אתה יודע, יש הצבעה חשאית, ואני מתכוון לשמור על זכות ההצבעה שלי ברשות. לא תקרא כאן לצופי ערוץ הכנסת לתמוך בהתלהבות בשלי, נציגת הפרלמנט. וגם, ולא אקרא לא לתמוך בשלי ולא בניסנקורן, אבל יש כאן מאבק מאוד מעניין, ואפשר לראות פתאום את העניין הזה קם לתחייה. ושוב, זה נושא מאוד חשוב. ההסתדרות מייצגת כמעט 700 אלף איש בישראל. והתחושה שרק את הוועדים החזקים, אני אומר לך, אדם מהצד, שבאמת גם, איך אומרים, גם אני מקום העבודה והכל בסדר, כן. התחושה בסוף שההסתדרות, הנה, אני שמעתי בדרך לכאן את ניסן קורן מתראיין בשביל לטייסי אל על, פחות מעניין אותי שידאג לטייסים של אל על, והרבה יותר לעובדים האחרים. כל מילה, שרקי, אין מה להגיד. כל מילה. טוב, מה, אז כבר אם דיברנו על התאגיד, מה, נתקדם לשם? כן, אז... גילוי נאות מחויב, אני עבדתי לתקופה קצרה בתאגיד, אתה הולך לעבוד. נכון, יפה. ברכות תודה, קודם כל צריך להגיד. תודה רבה, ברוך היוצא, אומרים. פיניתי נכון? לך מקום. תודה רבה. התאגיד לא מספיק גדול בשביל שנינו, שרקי, זה הסיפור. זהו. אבל שר אוצר משה כחלון אומר, התאגיד קום יקום. ואני לא אתן יד, די. הבנתי, חיבדתי את ראש הממשלה, חיבדתי את כל מה שצריך, לא אתן יד. אם יודעים לעשות מצידי תאגיד, לא תאגיד, באותו כסף בסדר. יש לנו מה לעשות עם הכסף, הכסף הוא דבר חשוב ואי אפשר לשרוף אותו, בגלל כן תאגיד או לא תאגיד. תראה שגם שכחלון יוצא להגנת התאגיד, זו יציאה שהיא כולה כלכלית. הוא לא אומר שום נכון. אמירה מהותית, וזה דבר שצריך לשים לב, וגם נכון. לדעתי צריך להיות נורת הזרה. הוא אומר, בסוף זה כסף, לא כסף, יהיה ככה, יהיה. אתה יודע מה, תאגיד יהיה. אני אגיד לך אפילו בחופשיות, כשעזבתי את התאגיד, חשבתי שיהיה תאגיד. השאלה איזה תאגיד יהיה? השאלה כמה זמן ייקח ומה יהיה בדרך... לא, אבל לא רק זה. אני שוב, הגילוי הנאות הוא שאני הולך לעבוד בתאגיד. רק נגיד שהשר כחלון אומר, אם הם מצליחים, הוא רומז שמשהו, אם רשות השידור תצליח לשקם את עצמה, אני, כאיש האחראי על הקופה הציבורית, ואם הם יצליחו להתייעל, לא בהכרח אני אומר לזה לא. נכון, למרות שנראה לי שכולם כבר השלימו עם כך שרשות השידור לא תצליח לשקם את עצמה, כי הייתה לדעתי לפני שבוע וחצי עוד פעם כותרת בדמרקר של עוד ניסיון. עוד סיבוב. טוב, אבל השאלה הגדולה היא, הרי זה היה הבייבי של ראש הממשלה, תיק התקשורת ועיסוק בין היתר בתאגיד. ככל הנראה ראש הממשלה יצא בקרוב מתיק התקשורת, כדי לא לתת לבגץ את האפשרות להוציא אותו משם. והקרב הגדול על תיק התקשורת כבר בעיצומו. בתוך הליכוד כמובן. מירי רגב שמענו, יש גם את גילה גמליאל במרוץ. אני בהחלט חושבת ש... אני צריכה לקבל גם את התיק הזה בנוסף. אני לא חושבת שבתיק תקשורת צריך להיות ממושמעים, צריך ללכת לפי בדיוק הקו שבו אנחנו רוצים לראות תקשורת חופשית במדינת ישראל, וככזה אני חושבת שאני יכולה למלא את התפקיד הזה בצורה הטובה ביותר. אני חושבת שבעת הזו אין טובה ממני כרגע לקבל את התיק לפתחי.
כיוון שכבר עשינו היום הימורים, כן. אני אקח את הריסק ואני אקח עוד אחד. נו. אני חושב שצחי הנגבי יהיה, ולמה אני חושב? מה אתה אומר? אני אגיד לך למה. נו. ברגע ששמעתי את צחי הנגבי מתראיין בגלי צהל ואומר שנתניהו לא צריך לפנות את תיק התקשורת, ויוצא בשצף קצב, הבנתי שכנראה כבר מישהו אמר לו שהוא מפנה ממילא, ועכשיו זה זמן טוב, טוב ללכת. ואם צחי יודע שנתניהו מפנה, אז יכול להיות ש... אני חשבתי שברגע שמירי רגב דיברה בשצף קצף בעד סגירת התאגיד, אז התיק הובטח לה. לא זו חושב, הייתה לא תחושה חושב, שלי. כי גם היא תקבל תיק בעצם עם כישלון מבחינתה, כי תאגיד קום יקום. כן. וגם היא עושה מספיק עבודה בתיק התרבות מבחינה ליכודית. ואגב, אני חושב שגם מבחינה אמיתית, מבחינת מחנה הימין, אחרי כל הרעש והצלצולים, היא רגב גם עושה, מביאה עבודה בתרבות. וזה גם עוד אצבע מיותרת בעין של כל מי שנתניהו לא רוצה לתקוע לו אצבע בדיוק בעיתוי הזה. או שאולי לחילופין, בגלל שנתניהו ראה איך מירי רגב לא הצליחה לעצור את פינוי עמונה, כמו שהבטיחה על הטקסט על היד. אני פה עם עת מתחילת התאגיד יקום. בדיוק. אם היא אומרת שהתאגיד לא יקום והיא תבטל אותו, אז כנראה ראש הממשלה אולי לא כך סומך על הביצועים האלה שלה. אבל טוב, בוא נדבר על האירוע. האירוע של השנה. שמעפיל אפילו על יום הולדת של הכנסת. כן. היית שם, אגב? לא, לא. הוזמנתי, לא? אבל... הוזמנת? כן, אבל ויתרתי על ה... הוזמנת, אתה, אבל... אתה לא הוזמנת? הוזמנת ולא היית? אתה לא הוזמנת? עוד רגע נדבר, עוד רגע נדבר על זה. בוא נראה. טוב, מתברר שהיית. כן. גם אני, אבל. נכון. לפי ה... לפחות אם שהיית. אבל למה לא באת? הייתי בענייני עבודה. וגם, אתה יודע... אתה לא הולך לאירועים של זה? של חכים? לא, לא הולך. האמת של... הערב מתחתנת ביתו של הרב הראשי, אם אתה רוצה זה, ואני מתלבט, מה אתה אומר? כן? ללכת, לא ללכת? אה, חשבתי מתלבט כמה נשים בצ'ק. עיתונאים ופוליטיקאים לא שמים, לא? זה... גם אורן, אני לא יודע אם הוא יצא עם חור. אני אומר לך... מעניין אם הם נתנו, נכון? אני כל כך רחוק מהאירועים האלה, ולא, אורן חזן לא הזמין אותי. ואני מפה, אני פונה בקריאה נרגשת לאורן, אם יש עוד איזה אירוע, אז אני אשמח לספר לשרקי אחר כך שקיבלתי הזמנה ולא הלכתי. אז אם אפשר... אני מבין שאתה לא היית הולך בקיצור, כמוני. לא. כן, אבל אפשר... גם העיסוק התקשורתי בזה הוא קצת נשמע לי מוזר. אני רוצה להגיד שנייה משהו עכשיו, על כל יחסי עיתונאים ואנשים שמחסים, בני אדם יוצרים קשרים ומכירים ואוהבים אחד את השני, אתה יודע, אפילו יכול להיות עיתונאי שהתחתן עם פוליטיקאי, ולהפך, כפי שכבר ראינו, קורה, דברים כאלה קורים, אנשים יכולים להתחתן, גם יכולים להיות חברים ויכולים לבוא לשמחות אחד של השני שנייה, אבל באמת מעניין, מתוך ה-1600 איש ככה שמילאו שם את עולמי דריה, אם אני לא טועה, קרדיט וחסות, אז... כמה הם חברי אמת של הזוג? אנשים, אני ראיתי כל מיני, אתה יודע, עיתונאים צעירים, באים גם בשביל האווירה, אנשים שלא בטוח החליפו מילה עם אורן חזן, אבל המסיבה הלוהטת של השנה. ואתה יודע, אומרים ביהדות שחתן עם חלים כל עוונותיו. אז באמת כל הציניות צוחקים על אורן חזן, והם פה ומשם, אני חושב שזה רגע אחד יפה, וראינו מי בני בגין, באמת כל מיני דמויות ליקודיות, שטייניץ על הרחבה, בעיניי זה יפה, אני לא אהבתי את כל הציניות שהייתה אחר כך, מה הם באים ומה זה. יפה, חתן עם חלים כל עוונותיו, ואנחנו... שרקי, אתה אומר היום באמת משפטים... שירת התקווה ברקע. אני אומר ברצינות, איזה יופי, זה משפט נדר סיימתו. תודה רבה, שרקי. תודה רבה לכם שהייתם. שבוע הבא מיהיה כאן, אנשים טובים אחרים מן הסתם. להתראות.